אני רוצה להגיד לכם, ואני אומר את זה בפחד, אבל זה מזעזע, אבל זה אמיתי. מי שחוזר בתשובה בלי רב מלווה, לפעמים, לצערי, עדיף שלא לחזור בתשובה בכלל. זה מפחיד מה שאמרתי, אבל זה אמת לאמיתה. הוא יכול לעשות את כל הטעויות בעולם, חילולי השם מפה ועד לאמריקה, ובסוף הוא יהיה חילוני יותר גרוע ממה שהיה פי 800. ואני אומר את זה באחריות מלאה פה ליד ארון קודש. אם אין לך רב מלווה צמוד, שאומר לך מה לעשות ומה לא לעשות, כן, את זה אתה לא עושה. ואתה תעשה מה שהוא אומר לך, תצליח. לא תשמע, תחשוב את עצמך גדול, ואני מבין, ומה הוא יודע? צעיר צ'יק, מה הוא מבין מהחיים שלו? תוכל, זה לא קשור לצעיר. להדרת פני זקן, זה לא זקן בגיל. פני שיבה תקום, שיבה זה גיל. זקן זה קנה חוכמה. אם נכנס לפה עכשיו הרב עובדיה, שהיה בגיל 14, כולם פה חייבים לעמוד. אתם יודעים מה ידע בגיל 14, מה שאתה לא תדע בגיל 86. כולם פה חייבים לעמוד. אתם יודעים על מה אני מדבר לכם? בבא סאלי עליו השלום, חושב שבגיל 17 או 18 כבר רב בדין, ילד כזה נכנס לפה, אתה יודע מה זה רב בדין? זה ספר תורה מהלך. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? אז מה, תגיד, לא, הוא צעיר. זה נותן לך מבט, שורף אותך, מה צעיר? הוא נותן לך מבט, הוא שורף אותך בגיל 18, מה זה צעיר? יש בזוהר הקדוש ינוקה, אתם יודעים מה זה ינוקה? ינוקה, זה היו גלגולים בדורות קודמים. ילד בן 4-5, יודעים כל התורה כולה בעל פה. כל הקבלה. תראו לעצמכם שיום אחד ינוקה אחד מספר בזוהר הקדוש, הולך בדרך. רבי שמעון בר יוחאי כמדומני אומר לו, תברך את החכמים האלה. מדבר אתכם על חכמים, תנאים, שרואים מת, אומרים לו, קום וקם. אומר לו, איך אני אברך אותם ואני רואה עליהם שהם היום לא קראו קריאת שמע בזמנה. שמעת מה אני מדבר אתכם? אני לא אברך אותם. אתם קודם לא מדבר אתכם, זה משהו שמטורף לגמרי. זה תלוי בגילאי. זה משהו שהוא נגיד בכלל.